יש קווים ברורים ואדומים ואף אחד לא עובר אותם בחיים. על מה אתה מדבר? להיכנס אליי לחדר בלי רשות כמו גנבים ולקחת את כתב החידה? לא הגזמתם! כבר יומיים שאתה לא עושה פה כלום ועוד מעליל לילות על אחרים? לפחות אני לא גונב. אתה לא תקרא לי גנב, חתיכת שקרן! חבר'ה, בואו נרגע, לא באנו לפה לריב. גם לא באנו לפה לגנוב. מה אמרת? עזוב אותו. בשביל מה באת לפה? עדיף שתחזור לצרפת. בכיף הייתי חוזר. ככה אני אוהב אותם. רבים, מתקוטטים, מפורדים, נלחמים זה בזה. זה הופך את העבודה שלנו להרבה יותר קלה. בכל זאת, קלה או לא קלה, יש לנו עוד הרבה עבודה. למשנה הבאה, הם לא מגיעים בזמן. ברור? צלול וברור כמו קוסמיץ קריסטל ביום קיץ קר, כבוד השר. מה קריסטל? מה הכוונה? הכוונה שברור, שכן. הפעם בלי פשלות, בקרוב המשנה תהיה בידיים שלנו. יש לך תוכנית. תוכנית. אני שמתי פה איפשהו את התוכנית. אני רץ להכין תוכנית. עזוב אותו, אחי, אל תיקח אותו קשה, הוא סתם עצבני. כזה חש את עצמו? שהוציא את המרמור שלו על מישהו אחר, מה הוא נופל עליי פתאום? בסדר, אתה צודק. טוב, לא ניתן לו לעכב אותנו. בוא נמשיך לחידה הבאה. בסדר. היכן שנפגשים השני והרביעי, כשהצופן יסתובב בסדר הנכון של הזמן, הדלת תיפתח והמשנה תימצא. אומר לך משהו? לא ממש. בוא נראה את השיעור, אולי נבין משהו. רגע, תביא את הכתב חידה. היכן שנפגשים השני והרביעי, בחידה הקודמת גם היה מפגש בין שני תנאים. אז אולי היכן שנפגשים, שם נמצאת המשנה הבאה. נשמע הגיוני. בוא נראה איזה תנאים יש לנו במשנה. אני רואה פה שניים, רבי אליעזר ורבי יהושע. אז רבי יהושע זה כנראה השני, אבל מי זה הרביעי? רגע, הדעה הראשונה זה בכלל של תנא קמא, אז רבי אליעזר זה הדעה השנייה. אוקיי, סבבה. אז רבי יהושע זה השלישי, אבל כתוב בחידה רביעי. צודק, לא יודע. טוב, בוא נראה את השיעור, אולי משם נבין משהו. רק רגע, אני חושב שעליתי על משהו. 1, 2, 3, 4. הדין הרביעי זה הדין של רבי יהושע. מגניב! אולי זה באמת הכוונה. יש במפה מפגש בין רבי אליעזר לרבי יהושע? בינגו! רחוב רבי אליעזר נפגש עם רחוב רבי יהושע. היכן שנפגשים השני והרביעי. השני, הרביעי. יאללה, בוא נחפש. דוד, בוא, תראה. יש שם איזה קופסה על העץ. אז יאללה, בוא מהר, נו. כשהצופן יסתובב בסדר הנכון של הזמן, הדלת תיפתח והמשנה תימצא. הדלת תיפתח, כנראה זה הדלת של הקופסה, וכנראה המשנה נמצאת בפנים. דוד, כתוב כשהצופן יסתובב בסדר הנכון של הזמן, זה לא ככה סתם. בטח צריך לסובב את הידית לפי איזשהו צופן מסוים. בסדר הנכון של הזמן, אבל מה זה אומר? אין לי מושג, אבל בטוח יש קשר לציורים המוזרים. חברים, אני מבקש לפנות את האזור, אני צריך לעשות כאן גיזום עונתי. אתה מתואם עם נפתלי? נפתלי? כן, נפתלי, המדריך. המדריך! כן. בטח, מתואמים. לא, כי פשוט לפי מה שידוע לי זה לא העונה לגיזום עצים. בחורף רק העצים מתחילים לבנות את הלבלבת. ילד, אל תלבלב לי, אל תבלבל את המוח, בסדר? קדימה. טוב, אנחנו כמה דקות פה והולכים. כן, ממש כמה דקות. כמה דקות? כן. בסדר, כמה דקות. יש לי הרבה עבודה, כן? בזריזות. אוף, וואי, אני לא מבין פה כלום, מה הקטע? טוב, בוא נראה את השיעור של הרב רימון, בטח נבין משם. צודק, כן. שלום לילדי מחנה המשניות האבודות. אם אתם צופים בפרק הזה, סימן שהצלחתם במשימה ומצאתם את משנה ב'. אז אנחנו נתחיל עכשיו ללמוד. שימו לב לכל הפרטים.
כדי שתצליחו לפתור גם את החידה הבאה. פרק א', משנה ב'. אנחנו למדנו במשנה הקודמת, בשוכבך ובקומך. בשוכבך אומר שיש מצוות קריאת שמע בלילה, ובקומך אומר שיש מצוות קריאת שמע ביום. למדנו במשנה הקודמת את כל הפרטים על מצוות קריאת שמע בלילה, ועכשיו אנחנו הולכים ללמוד על מצוות קריאת שמע ביום. במה עוסקת המשנה? ממתי קוראים נשמע בשחרית? נכון מאוד. המעבר מלילה ליום לוקח זמן. בהתחלה יש מעט אור במזרח. לאט לאט יש יותר אור, יותר אור. השאלה היא, מאיזה רגע בדיוק אפשר להתחיל לקרוא קריאת שמע? מה הזמן הכי מוקדם? ומה התשובה לשאלה הזאת? מי שיכיר בין תכלת ללבן. רבי אליעזר אומר בין תכלת לקרתי. יפה. יש כאן מחלוקת בין תנא קמא לרבי אליעזר. מה זה תנא קמא? קמא בארמית זה ראשון. תנא קמא זה התנא הראשון. אם בתחילת המשנה יש דעה בלי שכתוב מי אומר אותה, זה נקרא דעת תנא קמא, התנא הראשון. הסבר נפלא. הדעה של תנא קמא היא שאפשר להתחיל קריאת שמע מי שיכיר בין תכלת ללבן, כלומר שיהיה מספיק אור שאדם יוכל לזהות את ההבדל בין תכלת לבין לבן. אבל למה דווקא הצבעים האלו? מה מזכירים לך הצבעים של תכלת ולבן? ציצית, חוטים לבנים עם פתיל תכלת. מצוין. אמנם היום רוב האנשים לא הולכים עם תכלת, אבל בזמן המשנה כולם הלכו עם ציצית שיש בה גם חוטים לבנים וגם תכלת. ציצית! יש שם ציצית! כנראה צריך לסובב את הדבר הזה על הציצית. רגע, אם הציצית זה הלבן, אז אחרי זה יש את הצבע תכלת. אתה רואה פה משהו עם תכלת? לא ממש. טוב, בוא נראה את השיעור. אבל מה הקשר לציצית? מדברים על קריאת שמע, לא? בקריאת שמע אומרים את פרשת ציצית. וחוץ מזה, ככה הכי קל לבדוק. אתה פשוט מסתכל על הציצית שלך ובודק. אם אתה רואה את ההבדל בין החוטים, כנראה שעלה כבר הבוקר. ואם אתה עוד לא רואה את ההבדל, כנראה שעדיין לילה. אתם אומרים תשובות יפות ומעניינות. בפרשת ציצית כתוב, וראיתם אותו. וזכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם. מכך שכתוב, וראיתם אותו, למדו חכמים שזמן מצוות ציצית הוא ביום, בזמן שרואים. זה לגבי ציצית. אבל חכמים למדו מכאן גם לגבי קריאת שמע. וראיתם אותו וזכרתם. תראה את המצווה הזאת ותזכור מצווה אחרת שגם היא תלויה בה, וזו מצוות קריאת שמע. כיסא הכבוד! מה איתו? תכלת דומה לים, וים דומה לרקיע, ורקיע דומה לכיסא הכבוד. שיר יפה, שלך? זה לא שיר, אתה לא מבין, זה מהגמרא. ויש שם גם תמונה של כיסא, וזה רמז לתכלת. קדימה, אני מסובב. נשמע הגיוני. נו, מה קורה? יש עוד הרבה עצים לגזום. אמרתם זריז, לא? כן, אנחנו תכף מסיימים. קדימה, קדימה, נו. טוב, בוא נמשיך את המשנה. האם אתם רואים עוד דעה במשנה? רבי אליעזר אומר בין תכלת לקרתי. מצוין. אז אנחנו רואים שלפי תנא קמא, הזמן שבו אפשר להתחיל לקרוא קריאת שמע הוא מי שיכיר בין תכלת ללבן, ולפי רבי אליעזר בין תכלת לקרתי. מה זה קרתי? קרתי הכוונה לצבע ירוק. צבע ירוק! אוקיי, קודם לבן, אחר כך תכלת, עכשיו ירוק. הכל בסדר? מה? לא, בטח, אני פשוט לא רוצה להבהיל אתכם, אבל העץ הזה סובל מקרניתית משובללת. מחלה שגבתה חיי עצים רבים כאן באזור. אני הכרתי עץ אחד ליד יער בית שמש, כל כך צעיר, רק התחיל את חייו. אוקיי, בסדר, לא נפריע לך למגר את המחלה. בוא נמשיך את השיר. תודה. לדעת רבי אליעזר מותר להתחיל לקרוא קריאת שמע רק כאשר אפשר להתחיל להבדיל בין תכלת לירוק. מה אתם אומרים? בין אילו צבעים יותר קשה להבחין?
בין תכלת ללבן או בין תכלת לירוק? בין תכלת לירוק, כי הם דומים יחסית, ובין תכלת ללבן אפשר להבדיל בקלות. אז איזה זמן מוקדם יותר? הזמן שבו אפשר להבדיל בין תכלת ללבן, או הזמן שבו אפשר להבדיל בין תכלת לירוק? הזמן שבו אפשר להבדיל בין תכלת ללבן שאין עדיין הרבה אור. נכון מאוד. אז אנחנו רואים שלפי תנא קמא, אפשר להתחיל קריאת שמע כבר משעה שאפשר להבדיל בין תכלת ללבן. אבל לפי רבי אליעזר זה מוקדם מדי. צריך לחכות יותר עד שיהיה אפשר להבדיל בין תכלת לקרתי, כלומר בין תכלת לירוק. רוצה לדעת משהו, אחי? מה? אני לא מבין את הקטע שלכם. את הקטע שלנו? כן, כן. אתם, הישראלים. אני לא מבין למה אתם מתנפלים על מי שלא חושב כמוכם. הדוד הזה? מי הוא בכלל? מה הוא בא? צועק עליי? מתנפל עליי? מה עשיתי סך הכל? שמע, בכל זאת הרשמת אותו בגניבה. אני הרשמתי אותו. אתה קולט? הוא בעצמו ידע שהוא אשם. הרי למה הוא הלך והתנצל בפני נפתלי? לא יודע, אבל לא היית צריך להתנפל עליו ככה. אני התנפלתי עליו? הוא התנפל עליי! אתה רואה? אתה בדיוק כמוהם, שפוט שלו. נו, עזוב אותך, אחי, אנחנו במחנה קיץ, באנו ליהנות. אתה יודע מה? בוא אני אראה לך מה שני הצדיקים שלך עושים ברגעים אלה עם המעטפה. בוא, נלך לעקוב אחריהם. מה המקרה הבא במשנה? וגומרה. זה בטח מדבר על הזמן שצריך לגמור את קריאת שמע. נכון מאוד. והדין הוא עד הנץ חמה. כלומר, עד שעת הזריחה. עד הזריחה צריך כבר לגמור את קריאת שמע. אני עמוק בתוך הפוך בזמן הזריחה, והאמת היא שגם אבא שלי. היום באמת רובנו לא קמים בזמן כל כך מוקדם, אבל צריך לזכור שבזמן המשנה אנשים קמו מוקדם. אנשים היו קמים לפני הזריחה, ולכן זה מאוד הגיוני לומר שזמן קימה של בקומך, הכוונה מעלות השחר ועד הזריחה. אבל אל תדאגו, יש עוד דעה במשנה. מהי הדעה השנייה? רבי יהושע אומר עד 3 שעות. נכון, והוא נותן טעם, שכן דרך בני מלכים לעמוד ב3 שעות. רבי יהושע אומר שאומנם אנשים רגילים ממהרים לשדה, להגיע בזמן, הם רוצים להגיע מוקדם, אבל בני מלכים לא ממהרים לשום מקום, והם יכולים לקום מאוחר יותר, ולכן אפשר להגיד קריאת שמע עד שעה שלישית, שאז בני מלכים קמים. רגע, יש לי רעיון. בוא רגע, בוא. דוד, תסתכל, מה זה? ציפור? ברור שזה ציפור, אבל איזה סוג של ציפור? לא יודע, נשר, רהיט, הנער. זה נץ, נץ מצוי. אוקיי, גם בציפורים אתה מבין? ברור, קראתי את המדריך לציפורי בר בישראל לפחות פעמיים. שכוייך. איך זה קשור לחידה? דוד, האות ה' ולידה נץ. הנץ, הזמן השלישי. גדול. מה הסיפור שלו? אין לי מושג מה עובר על הבן אדם המוזר הזה. וחוץ מזה, קראתי את לקסיקון מזיקי העצים בישראל לפחות 7 פעמים, ואין מחלה כזאת קרנטית משובלת. רגע, הדין הרביעי קשור לבני מלכים. אולי הכובע המוזר הזה קשור לאנשים מכובדים? בני מלכים, אנשים מכובדים? בוא ננסה. יאללה, בוא נמשיך את השיעור. אין הנפתלי הזה. אז מה ההלכה? עד מתי אפשר לקרוא את קריאת שמע? עד נץ חמה או 3 שעות? אפשר להירגע. ההלכה היא כדעת רבי יהושע שאפשר לומר קריאת שמע עד סוף השעה השלישית מהזריחה. וואו, מזל, לקום כל יום כל כך מוקדם, לא נראה לי שהייתי עומד בזה. אז היום כולנו בני מלכים. כן, ואתם יודעים, לפעמים ילדים מרגישים קצת יותר מבני מלכים. למשל בחופש, הם יכולים לקום מתי שהם רוצים, אבל צריך לדעת, באמת אי אפשר לקום מתי שאתם רוצים, צריך לקום בזמן כדי להספיק קריאת שמע לפני סוף זמן קריאת שמע, לפני סוף השעה השלישית. תפתח כבר את הקופסה! מה הם עושים שם? ואם בכל זאת מישהו לא קם בזמן וכבר עברו 3 שעות, אז הוא הפסיד את המצווה והוא לא יוכל לקרוא קריאת שמע באותו יום? שאלה מצוינת.
על זה בדיוק מדברת המשנה במקרה האחרון. הקורא מכאן ואילך. כלומר, מי שקורא קריאת שמע אחרי 3 שעות. מה הדין? לא הפסיד. למה לא הפסיד? הרי פספס את כל הזמן. שאלה טובה. הוא באמת הפסיד מצוות קריאת שמע. אבל יש משהו מסוים שאומנם הוא כן הרוויח. והטעם הוא? כי האדם הקורא בתורה. נכון. אומנם הוא לא יקבל שכר על מצוות קריאת שמע. את זה הוא הפסיד. אבל הוא עדיין קורא בתורה, יש לו מצווה של קריאה בתורה, ולכן חשוב שהוא יאמר קריאת שמע גם אם הוא יתעורר מאוחר יותר. אנחנו סיימנו עכשיו את הלימוד של משנה ב', עכשיו תורכם לפתור את החידה ולמצוא את המשנה הבאה. בהצלחה. מה זה? יש שם קופסה על העץ. כנראה שבתוך הקופסה יש את המעטפה. והם מנסים לפרוץ אותה. אמרתי לך שהם גנבים? אחי, מה אתה כזה חשדן? בסך הכל מנסים לפתור את החידה. מי זה שם מאחוריהם? מה הוא עושה שם? כולה גנן, והוא נראה לי גוזם עצים, אנא ערף. אם הוא גנן, מה הוא עושה שם מאחוריהם? למה הוא תקוע מאחוריהם כמו מרגל? וואו, אחי, מרגל, טוב שלא תגזים יותר. המקרה החמישי זה לא הפסיד כאדם הקורא בתורה. יש פה איזה משהו שקשור לזה? נו, ברור! הבן אדם שעומד עם התורה על הפודיום של המנצחים. נכון, אבל מה זה פודיום? לא, פודיום, הבמה של המנצחים. אוקיי, תסובב. מוזר, זה היה נראה שהכל מתאים. הגנן הזה? לא נראה לי בכלל. מה? למה הוא מתעסק שם עם הקופסה? אולי נפתלי שלח אותו. מוזר. כל המחנה הזה די מוזר. אוקיי, אז אמרנו שהמקרה הראשון זה תכלת ולבן. אז הלבן זה הציצית והתכלת זה הכיסא. רגע, במשנה כתוב קודם תכלת ואז לבן. אז כנראה צריך לעשות קודם את הכיסא ואחר כך את הציצית. נכון, אז פה הייתה הטעות שלנו, עם הציצית. ואחר כך בין תכלת לקרתי, שזה השדה הירוק. נכון, ואז גומרה עד הנץ החמה, זה הנץ. כן, ואחרי זה עד 3 שעות כמו בני מלכים, שזה הכובע האדום ההוא. ואחרון זה האיש שעל הפודיום. נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מהירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קום דת